טוב, בתחילת פרשת השבוע שלנו כתוב, והיה עקב תשמעון. כל המפרשים עומדים על המילה הזאת עקב. למה הפסוק מתחיל במילה עקב, והיה עקב תשמעון? לך הוא היה צריך להגיד, והיה אם תשמעון. לשון העקב, עקב, היא לא נראית כל כך מתאימה פה, למה היא באה? אז בעל הטורים נותן רמז נפלא ביותר. הוא אומר, אם אנחנו נסתכל על עשרת הדיברות, בעשרת הדיברות יש 172 מילים כמניין עקב. יש שם עקב מילים. ולכן כתוב בפסוק והיה עקב תשמעון, זאת אומרת, אם תשמעון לעקב התיבות שנמצאות בעשרת הדיברות, אז מה יקרה? אז תזכו לכל הברכות. לכן הלשון הזאת, ככה כותב בעל הטורים. הבן איש חי כותב, עקב על פי הגמרא במסכת סנהדרין, תנא דבי אליהו, 6,000 שנים שנות העולם הזה, למה הן מחולקות? 2,000 שנים ראשונות זה תוהו ובוהו, אין כלום, 2,000 שנים של תורה, ו-2,000 שנים של משיח, ובעוונותינו שרבו, כתוב יצאו מה שיצאו, ככה כותב תנא דבי אליהו. מה הפירוש? שימו לב לדיוק המספרי. אמרו חז"ל ש-2,000 השנים של התורה, הם התחילו החל משנת 52 לאברהם אבינו, שזה היה בדיוק בשנת 2000 לבריאת העולם, ולכן כתוב את הנפש אשר עשו בחרן. ממילא יוצא ש-2,000 אלפים לתורה, התחילו הגיורים שעשה אברהם אבינו, והוא התחיל לגייר רבבות בני אדם. ובשנת 2448 לבריאת העולם, היה מעמד הר סיני, אחרי 480 שנה מיום בריאת העולם, נבנה בית המקדש הראשון בשנת 2928, זה המספרים שלנו, לא שלהם, ועמד על מכונו במשך 410 שנה, עד שנת 3338 לבריאת העולם, וכעבור 70 שנה נבנה בית המקדש השני בשנת 3408, כמה זמן הוא עמד? 420 שנה, עד שנת 3828. יוצא שעד סוף השנים ה-2000 של התורה זה עד 4000, כמה נשאר מזמן חורבן בית המקדש השני עד סוף השנת 4,000 שנות תורה? בדיוק 172 שנים כמניין עקב, בדיוק עקב שנים. ולכן רש"י מפרש שאחרי 2,000 שנות תורה היה צריך מה להגיע? משיח, זה הזמן של המשיח, ובעוונותינו הוא מתעכב. כותב הבן איש חי שזהו שרמז הפסוק דווקא בלשון עקב, היינו שאם תשמעו לקדוש ברוך הוא תהיה גלות אדום רק עקב שנה, 172 שנה, ומיד בשנת ה-4,000 לבריאת העולם, יגיע משיח צדקנו. ככה היה צריך להיות בתכנון המקורי. עכשיו שימו לב, חז"ל הביאו שני פירושים מקסימים נוספים למילה עקב, היה עקב תשמעון, אז במדרש תנחומא רשמו מה זה העקב תשמעון, הפירוש הפשוט, אלה מצוות שאדם דש בעקביו. להגיד לנו שחס ושלום אין דבר כזה מצווה קלה. יש מצוות שבן אדם אומר, לא צריך להשקיע בה יותר מדי. אז אומר לנו הפסוק, והיה עקב תשמעון, אלה המצוות שהאדם דש בעקביו. לומר לנו שחז ושלום, לא נזלזל במצוות הקלות האלה. למה? כי דווקא בגין המצוות הקלות האלה, שנראות לנו קלות, תדע לך שהשכר הוא עצום. ובמדרש רבה דרשו חז"ל את הלשון עקב, כלפי זמן קבלת השכר. שאמרו עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מתי אתה נותן לנו שכר עבור המצוות האלה שאנחנו עושים? אמר להם הקדוש ברוך הוא, שכרכם יהיה בעקב ובסוף הגוף. העקב שלנו נמצא בסוף של הגוף. זאת אומרת, מתי תקבלו את השכר שלכם? לעולם הבא, בסוף בסוף. לכן נאמר, והיה העקב תשמעון. וכדי להבין את עומק השכר שצפון לעולם הבא, נביא שלושה מאמרי חז"ל על שלושה גויים רשעים, אחד זה עוג מלך הבשן, אחד זה פרעה, ואחד זה נבוכדנצר הרשע, ששלושתם קיבלו שכר עצום ומופלג מעבר לכל פרופורציה על פעולה קטנה שהם עשו, ואז אנחנו ניקח לעצמנו קל וחומר כמה שאנחנו אסור לנו לזלזל בשום דבר. קודם כל הקדמה קצרה, בשני הפסוקים האחרונים בפרשה הקודמת, פרשת בית חנן, כתוב בתורה, הוא משלם לשונאיו אל פניו לעבידו, לא יאחר לשונו אל פניו ישלם לו. זאת אומרת שהרשעים הם מקבלים את השכר שלהם, איפה? בעולם הזה, בלי איחור, בלי שיעוד, בלי כלום, וזה כדי לעבידו לעולם הבא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת להם שום שכר לעולם הבא, אל פניו ישלם לו, עשית טוב פה תקבל טוב, למעלה לא רוצה לתת לך כלום. והצדיקים, שכר מצוות בעולם הזה לאיקה, הם לא מקבלים פה שום שכר על המצוות, לכאורה, ועליהם מסיימת הפרשה את המילים, היום לעשותם,
ואמרו חז"ל במסכת עירובין, היום אתה עושה את המצוות ומחר לקבל שכרן, מחר לחיי העולם הבא. וזה התשובה דרך אגב לשאלה מפורסמת, צדיק ורע לו ורשע וטוב לו. למה זה ככה? היות והקדוש ברוך הוא מאחר את השכר של הצדיקים לעולם הבא, אז הם לא רואים את זה פה בעולם הזה, והרשע מקבל את השכר שלו כאן בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לו לעולם הבא. ואז לכאורה בעיניים הגשמיות שלנו שלא מבינות כלום, מה נראה לנו? צדיק ורע לו, מה זה? הוא לא מקבל כלום על כל הטוב שהוא עושה, ורשע וטוב לו, על כל הרע שהוא עושה הוא עוד מקבל שכר. זה התשובה. ולמה הקדוש ברוך הוא משלם לרשע בכסף מזויף, במעט הנאות העולם הזה, למה הוא לא מקבל שכר אמיתי בעולם הבא? התירוץ הפשוט הוא בגלל שזה מה שהוא מעריך הרשע. הרשע מעריך גשמיות. ממי הוא למד את זה? מה המקור לכל זה? עשיו הרשע. איך הוא מכר את הבכורה שלו? כמה החשיב את הבכורה שלו? לחם ונזיד אנשים. זה מה ששווה הבכורה שלו. זה מה ששווה הבכורה שלו בעיני עשיו הרשע. לכן לא היה שם מקח טעות ולא כלום. זה מה שהוא העריך. הוא אומר... מי? עכשיו אני אענה לך. הצדיק... קודם כל הצדיק, הוא לא רוצה שכר מזויף. כמו של הרשע בעולם הזה. עכשיו, אם אני אצטרך לתת את השכר לצדיק בעולם הזה, הרי אם אני אגיד לצדיק, תשמע, הרשע הזה, איך הוא מעריך מצווה? בלחם ונזיד עדשים. תגיד ליהודי, תגיד ליהודי דבר כזה. תגיד ליהודי, תשמע, תחלל שבת פעם אחת. אתה יודע מה? עזוב חלל שבת. אל תניח תפילין רק פעם אחת. ואני אתן לך על זה שכר עצום. מה אתה אומר? יניח או לא יניח? בוודאי שהוא לא יפסיד שום שכר של תפילין. זאת אומרת שהשכר על המצווה של התפילין בעולם הזה לבן אדם שהוא מעריך את המצווה, לקדוש ברוך הוא אין לו מה לתת. אין לו מה לתת מרוב שהשכר שלו הוא עצום. כי העולם הבא הוא... לא, זה לא רע לו, חס ושלום, זה רק בעיניים שלנו. בגלל זה אני אומר, זה בעיניים הגשמיות שלנו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, זה רק נראה לנו שזה ככה. אבל באמת, באמת, לעולם זה לא ככה. והברכת פרץ הוא מוסיף עוד רובד. הוא אומר, אם עם ישראל היו מקבלים את השכר כאן, בעולם הזה, גם הצדיק, אז לא הייתה בחירה בכלל. למה? על כל מעשה טוב, מיד מקבלים שכר במזומן. על כל דבר רע, מקבלים מיד עונש במיידית. איזה בחירה תהיה? מישהו יעשה משהו רע? אף אחד לא יעשה משהו רע. למה? הוא יודע שאני עושה טוב, הנה אני מקבל טוב. ושאני עושה רע, חס ושלום, אני מקבל, במיידית אני מקבל עונש. מי ירצה לקבל עונשים ונפרעים ממנו ישירות? אז לא תהיה בחירה, כי כולם ילכו לצד הטוב. אז אנחנו דוחים את השכר לעולם הבא, וככה התברר שמה למפרע, שעם ישראל למה עשו? כי עם ישראל הם מאמינים בני מאמינים. הם מאמינים בני מאמינים. עכשיו בספר מכתב אליהו יש יסוד חשוב שהובא כמה פעמים במדרשי חז"ל, שם כתוב, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ישלם שכר כאן בעולם הזה, למה? כי באמת גם אם נצרף את כל סוגי ההנאות של העולם הזה, כסף כמה שאתה רוצה, רכבים, בתים, עושר, כמה שאתה רוצה, ותכפיל את זה במספר של כל הכדור הארץ, כל האנשים שנמצאים בכדור הארץ, כפול האלפים של העולם הזה, של השנים שהוא חי, מעל 5,000 שנה, כל ההנאות שהן מצטברות זה כעין וכאפס כלפי הנאה אחת קטנה בעולם הבא, זה לא שווה ערך. זה לא שווה ערך, זה להשוות, לכאורה, להשוות איזה שקל ליהלום יקר ערך שהוא שווה הרבה יותר. איך אני יכול לשלם לך בזה? זה לא שווה ערך. שככה כתוב במסכת אבות. מסכת אבות למדנו בפרק ד' משנה כ' ב', יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הבא, מכל חיי העולם הזה. מה זה אומר? שהנאה רגעית של העולם הבא היא שווה יותר מכל הנאות העולם הזה. מה זה קורת רוח, רבותיי? אתם יודעים מה זה קורת רוח? בן אדם עכשיו עובר ליד המאפייה בבוקר, ובדיוק עובר לו ליד האף שלו, הריח של הקורסונים, ככה, החמים, הטובים, הוא מריח אותם, הוא אומר, איזה ריח טוב, זה הם טריים עכשיו, זה נקרא קורת רוח. אומרת המשנה באבות, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, שעה אחת קטנה, מכל מה שאתה תכפיל ותשלש ותרביע ותיקח בעולם הזה, העולם הבא הוא שווה הרבה יותר. זה הנאה נצחית, ולכן בלתי אפשרי לשלם בעולם הזה שכר על מצווה אחת. ולכן אמרו לנו רבותינו, שכר בעולם, על מצוות בעולם הזה, ליקה. עכשיו אנחנו צריכים להבין שני פליאות נוראות ועצומות. הלו, דבר ראשון, אמרו חז"ל שרשעי עם ישראל, הרשעים בעם ישראל, הם מלאים מצוות כרימון, לכן תמוה, אם הם מלאים מצוות כמו רימון, אז למה גם הם לא יקבלו את השכר המופלג הזה בעולם הבא? זה לא מצווה אחת, מלאים מצוות כרימון, למה יגרה חלקם יסתפקו בשכר רק בעולם הזה, אם כל כך הרבה מצוות יש להם? והדבר השני, גם אם השכר של הרשעים נקצב רק כאן בעולם הזה, למה שהם יקבלו פחות מהגוי? איך יכול להיות שעל מצווה קלה בודדת,
עוג ונבוכד נצר קיבלו שכר בעולם הזה פי עשרת מונים מאשר יהודי רשע שהוא מלא מצוות כרימון. תגיד הוא רשע, אבל אז מה? הוא יהודי. מה יכול להיות שגוי, איזה גוי שיהיה, יקבל שכר יותר ממנו? תכף נראה איזה שכר הוא קיבל. עכשיו, כדי להבין איזה שכר הוא קיבל, תקשיבו טוב מה כתוב. הגמרא במסכת נידה אומרת, שאלו חזל, למה משה רבנו הוא פחד דווקא מעוג מלך הבשן? למה שם כתוב בפרשה, למה אצל סיחון, שהיה אח של עוג מלך הבשן, שניהם היו ענקים, והיה גיבור אפילו יותר ממנו. לא כתוב, אל תירא אותו. משה רבנו לגבי עוג פחד, עד שהקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד לו, אל תפחד. לגבי סיחון לא פחד, אלא מה? חשש משה רבנו לא מהגוליית הזה, לא מהענק הזה, מהזכויות של עוג. איזה זכויות היו לעוג מלך הבשן, הרשע הזה? אז כתוב, ויבוא הפליט בספר בראשית. מי זה הפליט? זה עוג. למה נקרא פליט? שנפלט מדור המבול. הוא גילה לאברהם אבינו ששבו את לוט, הבן של אח שלו, האחיין שלו. ולמה קראו לו עוג? מה זה השם הזה? עוג זה מלשון עוגה. למה קראו לו עוג? בגלל שהוא בא לאברהם אבינו דווקא בזמן של פסח, וראה אותו עוסק בלישת מצות, בלישת מצווה של מצות, עוגות מצות. לכן מאותו מעשה קראו לו עוג, עוג מלך הבשן. ואמרו חז"ל במדרש רבה, שנתן הקדוש ברוך הוא שכר פסיעות לעוג מלך הבשן, הרי הוא הלך עד אברהם אבינו מהמקום שהוא נמצא, למרות שהוא ענק וכל צעידה שלו, כל פסיעה שלו זה חתיכת פסיעה, אבל היות והוא הלך עד אברהם אבינו, כדי להגיד לו תשמע שבוע את בן אחיך, ולכן הוא האריך ימים. שאם אנחנו נסתכל מהתקופה של אברהם אבינו, עד שמת עוג מלך הבשן על ידי משה רבנו, עברו יותר מ-400 שנה. ואם היה חי גם בתקופה של נוח וניצל מהמבול, אז הוא חי בערך 800 שנה. חי שנים, שנים על גבי שנים. למה שיחיה כל כך הרבה זמן? איזה חסד הוא עשה? מה החסד הכל כך גדול שהקדוש ברוך הוא העריך לו את הימים? למה כל כך גדול? הרי עוג מלך הבשן, הוא רצה שאברהם אבינו ימות. הרי הוא לא עשה את זה בשביל לוט. לוט לא מעניין אותו, ואברהם אבינו עוד יותר לא מעניין אותו. אז למה הוא הלך גילה לאברהם? כי בשביל אשתו, שרה. שרה הייתה אחת מארבע נשים הכי יפות שבעולם. אמר עוג מלך הבשן, בעלה של שרה, אברהם אבינו זקן, יצא למלחמה, בטוח יהרגו אותו, הוא בטח לא יחזור. ברגע שהוא ימות, אני אקח את אשתו, בגלל זה הוא עשה את זה. הוא לא עשה את זה לשם שמיים, אף על פי כן אמרו חז"ל, שגם על מצווה ששזורה במחשבה רעה, הוא זכה לשכר. וקיבל הכל מידה כנגד מידה. איזה מידה כנגד מידה? על זה שהוא הציל את חיי לוט, הוא זכה לאריכות ימים, ועל זה שהוא זמם להרוג את אברהם אבינו ולאבד אותו ואת הזרע שלו, הוא נענש שהוא יראה אלפים, אלפים מהבנים שלו, והוא ימות על ידי אחד מהם, מהבנים שלו, של אברהם אבינו, ממשה רבנו, שקם עליו והיכה אותו על ידי מכה שהוא נתן לו בקרסול שלו, ונפל על ההר על הראש שלו, וזהו. כן יאבדו כל אויביך השם. איך זה קרה? עוג היה ענק, כשהוא ראה את עם ישראל, ככה יוצאים ממצרים, הוא עקר איזה הר אחד, הוא עקר את הר אחד, ואז הוא רצה לזרוק אותו על ישראל. ואז בדיוק משה רבנו נתן קפיצה, הכה אותו בקרסול, ולמה סיבב הקדוש ברוך הוא שעוג מלך הבשן ימות דווקא על ידי מכה שקיבל ברגל שלו? כדי לרמז, שתמה ונשלמה הזכות של הפסיעות שלך שהייתה ברגליים, וחיית עד היום. כביכול אמרו לו, עד כאן שכרך, הגיע את העונש. איך תמות? תקבל מכה ברגל. קיבלת שכר על הרגל, עכשיו תקבל מכה באותה רגל, וזהו, נגמר הסיפור שלו. ולמעשה שלושה גויים עשו בדיוק את אותה פעולה, כולם פסו ברגליים שלהם בלבד, וקיבלו על זה שכר מופלג. גילו לנו חז"ל שבדיוק כמו עוג מלך הבשן, גם פרעה הרשע קיבל שכר עצום, על מעשה קל, הכי קל של בעולם של הליכה. איזה מעשה הוא עשה? מסכת סוטה אמרו חז"ל, שפרעה הרשע, הוא ליווה את אברהם ושרה, אחרי שהמלאך בא ונתן לו מכות בלילה, נתן לו מכות רציניות, ואמר לו תלכו מפה, כשהוא גירש אותם, אז הוא ליווה אותם. ובשכר מצוות לוויה שליווה אותם ארבע פסיעות, סך הכל הלך ארבע צעדים. נשתעבד פרעה בבניו של אברהם אבינו, שיעבד אותם 400 שנה. ארבע צעדים עשה, קיבל שיעבוד עלינו 400 שנה. כותב היעבץ, שבוודאי עצם השיעבוד, הרי עצם השיעבוד מתי נגזר? הוא נגזר בברית בין הבתרים. אבל לולא לוויה זו, היינו הולכים למקום אחר, לא בטוח שהיינו מגיעים למצרים. כותב היעבץ, למה השיעבוד שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, לא כאלה, מי אמר שזה מצרים? מתי קיבלו את העניין הזה שזה במצרים? בזכות הארבע פסיעות שלו, קיבל 400 שנה. על ידי מצווה קלה, זכה פרעה לשכר עצום ונורא. אבל את השכר העצום ביותר שראינו בעולם הזה,
מי קיבל? איזה גוי קיבל? נבוכדנצר הרשע. אמרו חזל, בזכות ארבע פסיעות, תכף נראה, זה לא ארבע, זה שלוש וקצת, אבל בזכות ארבע פסיעות, זכה נבוכדנצר למלוכה 70 שנה על כל העולם. הוא, הבן שלו, והנכד שלו. הם זכו למלוך על כל העולם כולו 70 שנה. הרי אחז מלך יהודה, הוא היה כל כך רשע, עד שקיצר הקדוש ברוך הוא את היום פטירה שלו ב-10 שעות, ושקעה חמה כעבור שעתיים בלבד, על מנת שלא יהיה פנאי להספיד אותו ולקבור אותו. והבן שלו חזקיה המלך היה צדיק גדול מאוד, אבל הוא חלה חולי גדול. למה הוא חלה חולי גדול? חזקיה המלך היה צריך להיות מלך המשיח. אמר לו ישעיה הנביא, מות צב אל ביתך, כי אתה מת ואתה לא תחיה. מה זה גם מת וגם לא יחיה? גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. למה? אמר לו, כי לא נשאת האישה. אומר, אבל אני רואה ברוח הקודש יצא מהם בנים רשעים. אמר לו, בהדה דקב שרחמנה למלאך. למה אתה עושה? חשבונות שמיים. אומר לו, חכה, אני אתפלל. אומר לו, אין, הגזרה שלך כבר, גמרנו חתומה. אומר לו, צא החוצה בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. הוא הסתובב אל הקיר והתפלל, והקדוש ברוך הוא הוסיף לו 15 שנה. ואותו היום שהוא התרפא, שהוסיף הקדוש ברוך הוא את ה-10 שעות, אותו היום שהוא התרפא, הוסיף הקדוש ברוך הוא את ה-10 שעות שהוא קיצר מהיום שמת אחז, שאז הקדוש ברוך הוא קיצר 10 שעות, עכשיו הוא הוסיף 10 שעות, והיה אותו היום 22 שעות. היה אותו היום 22 שעות, ובאותה תקופה מלך בבל היה מרודח בלדן, שאל את העבדים שלו, מה זה ליקוי חמה? למה השמש לא שוקעת? מה זה עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, צריך להיות לילה, בריחור של 10 שעות. למה היום הזה כל כך ארוך? בדקו ומצאו שזה היה בזכות חזקיהו המלך. וככה, כי כך הודיע הקדוש ברוך הוא לכולם, שיש בעולמו אדם גדול שמלכו של עולם חפץ בעיקרו. זהו, הקדוש ברוך הוא מרפא אותו, והיה השמש מרפא, הנה הוסיף 10 שעות בשביל הבן אדם הזה שנקרא חזקיהו. אמר מלך בבל, בן אדם כזה גדול, תכתבו לו איגרת, איגרת ברכה. אז כתבו העבדים שלו איגרת, שלום למלך חזקיהו, שלום לעיר ירושלים, שלום לאלוקים הגדול. באותו הזמן, מי היה הסופר של המלך? הסופר של המלך היה נבוכדנצר, אבל כשכתבו את האיגרת, הוא לא נכח באותו מקום. כשהוא הגיע, הוא שאל אותם, מה כתבתם? הראו להם, אמר להם נבוכדנצר, תגידו לי, מה אתם טיפשים מטופשים? איך כתבתם מכתב כזה? הלא בעצמכם אתם מבינים שהמכתב נכתב בעקבות האלוקים הגדול, ודווקא את האלוקים הגדול הזכרתם בסוף המכתב, אתם צריכים לשים אותו בהתחלה. אמרו לו, אין בעיה, אתה סופר, תשנה את זה. רץ נבוכדנצר, ארבע פסיעות, גבריאל המלאך ירד מיד מן השמיים ועצר אותו. אחרי ארבע פסיעות, נתן לו ברקס. למה העמיד אותו דווקא על ארבע פסיעות? הוא קיבל, כיוון שעל ארבע פסיעות בלבד, הוא קיבל שכר כל כך גדול, 70 שנים של מלוכה, הוא זכה להחריב את בית המקדש, ואמר רבי יוחנן, אם מלא בא גבריאל והעמידו, והיה ממשיך נבוכדנצר לעשות עוד צעץ אחד, ואז לא היה תקנה חס ושלום לעם ישראל. ואז בית המקדש, זהו, לא היה נבנה אפילו. אז עצר אותו גבריאל המלאך. כותב החפץ חיים, במדרש רבה כתוב, שנבוכדנצר פסה 3 פסיעות. אבל הרגע למדנו שהוא פסה 4 פסיעות. אז על מה המחלוקת? אומר החפץ חיים, אין מחלוקת בכלל. שהוא באמת פסה 3 פסיעות וחצי, בדיוק באמצע. לא 3, לא 4, 3 וחצי. ולמה? כי בדיוק בפסיעה הרביעית הוא לא סיים אותה, ואז עצר אותו גבריאל המלאך. ועל ידי זכה הוא והבן שלו, אביל מרודח, והנכד שלו בלי שעצר, למלוך על כל העולם, ומי היה הדור הרביעי? ושתי, ושתי המלכה, אתם זוכרים אותה ממגילת אסתר, כמה היא מלכה? שעה וחצי, בדיוק החצי של הצעד הזה, היא מלכה בדיוק באותה תקופה וזהו, הלכה מן העולם, בגלל זה היא הלכה מהר, בזכות הפסיעה הרביעית שלא סיים אותה. אומר היעבץ, שנמצא אם כן, שנבוכדנצר, כמה חי? חי 150 שנה מחזקיהו המלך, ועד חורבן בית המקדש. והוסיף המערשה, למה אחרי תפילת 18 רבותיי, אנחנו עושים 3 פסיעות לאחור, ואז אנחנו אומרים, עושה שלום עם רומם, נכון? ואז מה אנחנו אומרים? יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. למה אומרים יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו? שימו לב לתירוץ שאומר היעבץ, איזה דבר מעניין. הוא אומר, בית המקדש הוא נחרב על ידי 3 פסיעות של נבוכדנצר. אנחנו פוסעים גם כן 3 פסיעות, אומרים ריבונו של עולם, הוא עם 3 פסיעות שלא החריב את בית המקדש, הנה אנחנו הולכים 3 פסיעות אחורה, תבנה לנו את בית המקדש. ככה כותב היעבץ, בזכות הפסיעות שלנו, חכה, מתפללים, על כל פנים, כותב הרב הגאון אליהו דיסקין, קושייה עצומה בשם החפץ חיים. איך ייתכן שאין אח ורע לשכר שקיבל נבוכדנצר 70 שנות מלוכה על כל העולם, שלטון, שררה, עושר, גבורה, תענוגות, לא, לבן שלו, לנכד שלו, למה שונים ממנו עוג ופרעו? הם גם קיבלו שכר, אבל לא קיבלו שכר כמו, הוא קיבל שכר
הם קיבלו שכר פסיעות, אבל פחות בהרבה. למה נבוכדנצר קיבל בכפל כפליים? מלך על כל העולם, הוא והבן שלו והנכד שלו, והנינה שלו מלכה קצת, איך זה יכול להיות? יותר מזה, צריך לחקור ולבדוק מה עם ראשי העם ישראל. מה, להם אין מצוות? למה לא היה אי פעם יהודי רשע? גם אם זה יהודי רשע, למה יהודי רשע שעושה מצוות, למה הוא לא מולך על כל העולם? זה הגוי עשה פסיעות, מלך על כל העולם. למה יהודי רשע לא ימלוך על כל העולם? עלו אפילו ראשי ישראל מעידים מלאים מצוות כרימון, ולמה לא יקבלו עליהם שכר גדול כזה כמו שקיבל נבוכדנצר? ומה הטעם לזה שאת ראשי עם ישראל פותר הקדוש ברוך הוא בטובה, על ידי טובה גשמית קטנה, אומר הנה ניתן להם פה קצת עושר וזהו, אדרבה, תראה כמה אתה נותן לגויים, אז למה ליהודי רשע אתה לא נותן? תן לו הרבה כמו שאתה נותן לנבוכדנצר. מסביר לנו החפץ חיים יסוד נורא. כותב ככה, במדרשי חז"ל מופיעה סתירה. מצד אחד אמרו, אם תצדק, מה תיתן לו? המצוות הן בשבילך ולמענך ולא בשביל הקדוש ברוך הוא. ומצד שני כתוב, תנו עוז ללוקים. מה זה תנו עוז ללוקים? כי כשיהודי עושה מצווה, הוא כביכול מחזק את הכוח של הקדוש ברוך הוא. אז לא הבנתי, המצווה היא בשבילי, או המצווה אני מחזק איתה את הכוח של הקדוש ברוך הוא. זה חאורה תרתי דסתרי, סותר אחד את השני. מסביר החפץ חיים, תקשיבו טוב, וזה יסוד לחיים. יש ארבע סוגים של מצוות. יש מצווה ראשונה שאדם עושה לשם כבוד, שיגידו הנה וואו איזה מצווה, איך הוא תרם, וזו הדרגה הנמוכה ביותר. למה? כי אם מטרת המצווה היא לזכות בכבוד, אותי שאותו אדם מה הוא רוצה? הוא רוצה בשכר גשמי מיידי, לא מעניין אותו מעבר לזה, הרי הוא מחפש כבוד, בשביל זה הוא עושה את המצווה. מספר שתיים זה, לפעמים בן אדם מקיים מצווה לשם שכר עתידי בעולם הזה, זה דרגה שהיא קצת יותר גבוהה, למה? הוא מסכים לקבל שכר גשמי, אבל לא עכשיו, אני מוכן לחכות עוד 10 שנים, עוד 15 שנה תיתן לי. אז זה יותר טוב מהרמה הקודמת. יש את הדרגה שהיא יותר גבוהה, אדם שמקיים מצוות עבור שכר בעולם הבא. כאן הוא כבר הרבה יותר חכם. הוא אומר, אני מוותר על המצוות, אני מוותר על השכר שלי בעולם הזה, כי אני רוצה שכר רוחני לעולם הבא. אבל יש את הדרגה הגבוהה ביותר, וזה הדרגה הרביעית. מה הדרגה הרביעית? מצווה לשם שמיים. ללא שאיפה לקבל שכר, זה נקרא לשם שמיים. בלי, ללא כוונת רווח, בלי לקבל שכר, ובהתאם לכך, עכשיו נבין, שימו לב, בשלוש המצוות הראשונים, אנחנו נאמר, אם תצדק מה תיתן לו, כי כל מצווה, בסופו של דבר מקבלים משהו, אם זה כבוד, אם זה הוא רוצה את השכר עכשיו, אם הוא רוצה אפילו את השכר בעולם הבא, הוא, הרי זה בא בשבילו, אבל במצווה לשם שמיים היא מצווה שונה לגמרי, שעליה נאמר, תנו עוז אלוקים, וזו הסיבה שבמצווה לשם שמיים, השכר הוא שונה לגמרי, כי שכר על מצווה שכזו הוא עצום ונורא, עד שאין לנו שום מושג לשער ולהעריך את גודל השכר על מצווה שכזו. ורק על מצווה לשם שמיים, אמרו חז"ל שאי אפשר לקבל אותה כאן בעולם הזה. אי אפשר לקבל אותה כאן בעולם הזה. היא לשם שמיים, שהרי כל הנאות העולם הזה מההתחלה ועד הסוף, לא יהיה מספיק כדי לשלם על מצווה שהיא נעשתה לשם שמיים. זה כמו הכסף מזויף שמקבל הרשע. אבל היה אדם אחד בעולם רבותיי, שקראו לו נבוכדנצר, שהוא פסע, הוא פסה כמה פסיעות והוא עשה אותם לשם שמיים. הוא עשה מצווה לקידוש שם שמיים, לכבוד השם יתברך. מי זה היה נבוכדנצר? לא כמו עוג שהוא עשה חסד עם לוט, אבל הוא עשה את זה למטרה אישית. ולא כמו פרעה שליווה את אברהם ושרה. אלא נבוכדנצר, מה הוא עשה? הוא פסה פסיעות לא לכבוד בני אדם. הוא פסה פסיעות לכבוד השם יתברך, לשם שמיים, זה נקרא שגוי עושה לשם שמיים. אבל למרות זאת, בשל רשעותו הגדולה, לא רצה הקדוש ברוך הוא לתת לו, זה גוי, מה ניתן לו שכר בעולם הבא? לכן הוא פרע לו את השכר בעולם הזה, ותראו איזה שכר הוא קיבל, חתיכת שכר. וככה לימד הקדוש ברוך הוא את עם ישראל אותנו, שיעור גדול, שכדי להבהיר עד כמה גדול שכר על כל מצווה, הראה לנו הקדוש ברוך הוא, שעל שלוש פסיעות לשם שמיים, מקבלים מלוכה על כל העולם ל-70 שנה, שלטון, שררה, כסף, כבוד, הכל, שלוש פסיעות לשם שמיים. ממי למדנו את זה? מנבוכדנצר. ובהתאם לזה גם התברר למה ראשי עם ישראל מקבלים שכר מועט כאן בעולם הזה, ולמה הם לא זוכים ל-70 שנות מלוכה על העולם כמו נבוכדנצר. בגלל שעל מצווה לשם שמיים שמור שכר אין קץ בעולם הבא, שאין לתאר ואין לשער את הגודל שלה. ולכן אם עשו מצווה שכזו, גם הרשע שהוא עשה מצווה שכזו, לא שייך שהיא פוברה להם הקדוש ברוך הוא בכסף מזויף על מצווה אמיתית. מה הקדוש ברוך הוא ייתן להם כסף מזויף על מצווה אמיתית? זה לא עובד ככה.
כי זה לשם שמיים, אבל על מצוות גשמיות, מה זה מצוות גשמיות? שמעורב בהם רצון לקבל שכר בעולם הזה, אתם תקבלו בדיוק את מה שרציתם, אתם רציתם את העולם הזה, אתם תקבלו את הנאות העולם הזה. וככה גם מובן היטב, למה רשעים מקבלים את שכרם כאן בעולם הזה בכסף מזויף? בגלל שכל המצוות שהם עשו הן מזויפות וגשמיות, עד גם השכר שלהם הוא מזויף. גם השכר שלהם הוא מזויף. עכשיו נסיים על עם משל של האוהב ישראל מאפתא, כדי להבין את כל הרעיון שסיפרנו. אמרו חז"ל במדרש, והיה עקב תשמעון, זהו שנאמר, הלוך ילך ובחור, וזהו שנאמר, ויקרא ביום ההוא לבכי למספד ולקורך. ביום שיבוא המשיח כולם יבכו. למה יבכו כולם? למה כולם יבכו בזמן ביאת המשיח? אז אומר האוהב ישראל מאפתא, משל לשיר שירד מנכסיו, והלך וכיתת רגליו ממקום למקום כדי להביא טרף הביתה. הוא גמרנו, עבר פשיטת רגל, אבל המשפחה צריכה להתפרנס, אז הוא התחיל להסתובב. שנים רבות עמל והתייגע, עבר מלאכות, החליף עבודות, הלך לפה, הלך שם, היה נע ונד, עבר ממדינה למדינה, מארץ לארץ, מעיר לעיר. ביום מן הימים הוא הגיע לאפריקה שם, והוא ראה איזה אבנים זרוקות על הרצפה. האבנים האלה נצצו, הוא לא ידע שזה יהלומים, האבנים האלה נצצו. אז הוא אסף כמה מהם, ושם אותם בתוך הכיס, והוא ממשיך במסע שלו, עובד פה, עובד שם, עובד שם. אחרי כמה שנים חוזר העשיר הזה למדינה שלו, והוא עייף, ויגיע, תשוש, רעב, בלי שקל בכיס שלו. כל כולו מיואש. הוא אומר, הסתובבתי, חזרתי כמו שאני. הייתי עשיר, נהייתי עני, ונהייתי עכשיו עוד יותר עני. למחרת בבוקר, הוא אמר, טוב, מה, נראה האבנים האלה, מה הם שוות? מה זה הדברים האלה שהבאתי? הם נוצצות? אמר, אני נסה את המזל שלי, אולי בכל זאת מישהו בכפר הזה ירצה לקנות אותם. ניגש לחנות תכשיטים, ובעל החנות שראה את התכשיט, את האבן הזאת, הוא בדק אותה ובדק אותה, ונתן לו וואחת סכום, אומר לו, על אבן $1,000,000. הוא עכשיו יש לו איזה 30 אבנים בתוך הכיס. הוא שמע את הסכום, השתתק מרוב הלם. ובעל החנות, שהוא חשב שהוא נעלב מההצעה שלו, הציע לו כפול. אמר לו, קח 2,000,000. עזוב, קח 2,000,000. העשיר הזה התעלף. אמר, מה, זה גם לא מספיק לו. קח 3, תביא לי את כל האבנים. למה התעלף? הוא פתאום מבין איזה ערך יש לאבנים האלה. אז הוא הלך איתם לעיר, ושם התברר לו שגם ה3,000,000 שזה מציע לו זה כלום, כעין וכאפס. וכשהוא שמע בעיר את המחיר של האבנים האלה, הוא באמת התעלף לגמרי, היה קשה להעיר אותו. וזה מה שנאמר ביום ההוא, אומר האוהב ישראל מאפתא, לעתיד לבוא, כולם יפקו, כשיראו מגודל שכר על מצווה קטנה, שאדם דש בעקביו, ועושה אותה לשם שמיים. הם יפקו, יגידו מה זה? זה יהלום, לא ידענו כמה הוא שווה. היה לנו יהלומים אדירים, שבמעשים קלים בעולם הזה, יכלנו לקבל עליהם שכר עצום ונורא. כל מה שהיה עלינו לעשות, זה פשוט לקיים את המצווה, לא לשם כבוד, לא לשם הנאה, לא לשם שכר, אלא לשם שמיים. ורבותיי, זה פרק מוסר מאלף. דע לך יהודי, שלעולם אין לזלזל באף מצווה, וגם אותם מצוות שאדם דש בעקביו, ידוע תדע שאם תקיים אותם לשם שמיים, השכר עצום ורב עליהם. עין לא ראתה אלוקים זולתך. כי אין לתאר ואין לשאר שכר של מצווה אחת, שעושים אותה לשם שמיים. והמרחק בינה לבין מצווה שנעשית למטרת שכר, זה כמו המרחק בין השמיים לארץ. בין העולם הזה לעולם הבא, זה המרחק. למה? כי יש קונה עולמו בשעה אחת, במחשבה קטנה, שמה? שהוא עושה את המצווה, הוא פשוט מכוון. הרי אני עושה מצווה זו לשם בורי, לקדש שם שמיים ושלו על מנת לקבל שכר. וזה מה שאנחנו צריכים ללמוד רבותיי. תראו נבוכדנצר, מלך רשע, איזה שכר קיבל. אז אם יהודי ייקח מצווה אפילו קטנה שבקטנה, ויעשה אותה לשם השם, השכר עין לא ראתה אלוקים זולתך. יהי רצון שנפנים בעזרת השם.